כשמישהו מזכיר את צמד המילים המזרח התיכון, מיד חושבים גם על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. כבר עשרות שנים מחפשים לו פתרון. יד קשה, גדר הפרדה, או אולי שתי מדינות לשני עמים. אבל בדיוק כאן עולה שאלה היסטורית. האם בכלל יש דבר כזה, עם פלסטיני? אם יש אדם שיכול לענות על השאלה המורכבת הזו, הוא ללא ספק דוקטור מרדכי קידר, מרצה במחלקה לערבית וחוקר במרכז בגין סעדת למחקרים אסטרטגיים של אוניברסיטת בר אילן. בשיחה מרתקת הוא שופך אור וידע עצום על הנושא הכל כך חשוב הזה, שכל מי שחי כאן פשוט חייב להכיר. המקור הוא האימפריה הרומית, אדריאנוס קיסר, שהורס את יהודה, וכדי להתנקם ביהודים, מכנה את הארץ שלהם, את ארץ יהודה, בכינוי פלסטין או פלסטיין בעצם, כדי לבזות אותם. כי ברגע שאתה קורא לארץ בשם של האויבים שלה, אתה מבזה את בניה. המונח הזה של פלשתינה גם היה אצל היהודים. ההורים שלי שהגיעו מפולניה בשנות ה-30, הם באו לפלשתינה. היה להם תעודת זהות של פלשתינאי, או של המנדט. זאת אומרת, אז אני גם כן פלשתיני או פלסטיני אם תרצי. עם השנים, הערבים, תושבי הארץ הזאת, נכסו לעצמם את השם פלשתינה, כי אנחנו עזבנו אותו, נטשנו אותו. ועכשיו כל העולם חושב שפלשתינה זה רק ערבים, והיהודים הם פולשים, וישראל היא מדינה קולוניאליסטית שתפסה את פלשתינה. ולכן אומרים, From the river to the sea, Palestine will be free. בשנות ה-50 של המאה ה-19, הצרפתים חפרו את תעלת סואץ. ומי חפר את זה? מצרים, שהם תפסו אותם והכריחו אותם לעבוד בתעלת סואץ. אז חפרו עם הידיים. הרבה מצרים ברחו אל האזור הטורקי, אל האזור האוטומני, לארץ הזאת. והתנחלו פה. לכן קוראים להם אל-מסרי, המצרי, משפחה גדולה מאוד בשכם. טראבולסי, זה חבר'ה שהגיעו מטריפולי של לבנון. זרקאווי, ממה שהיום זרקה בירדן. קרקי, מקרק בירדן. כל מיני משפחות, בלי סוף משפחות בארץ, שנושאות שמות של מקומות ברחבי המזרח התיכון. יש פה משיכה פנימה של הרבה מאוד ערבים מבחוץ. כשהולכים רואים את המזרח התיכון היום, מתברר שהמדינות נכשלו ביצירת עמים. למשל, אומרים עם סורי, אין עם סורי. יש שם קורדים, ויש שם ערבים, ויש שם עלווים, ויש שם נוצרים, ויש שם דרוזים, ויש שם מוסלמים, ושיעים, וסונים, שמעולם לא הפכו לעם אחד. אם היו עם אחד, לא היו הורגים אחד את השני כמו שהם הורגים היום. היה ביניהם איזושהי תחושת יחד, ואין. אין עם סורי, אלא יש שם כל מיני קבוצות אחרות. אין עם עיראקי, ואין עם לובי, ואין עם תימני, ואין עם סודני. ואני שואל, אז יש עם פלסטיני? מה שיש זה שבטים. תגידי לי שם, אני אגיד לך איפה הוא גר. אם קוראים לו ג'אברי, או אבו סננה, או קוואסמה, או נאצ'ה, או תמימי, הוא גר בחברון. אם קוראים לו עריקת, הוא גר ביריחו. אם קוראים לו ברותי, או טוויל, הוא גר ברמאללה, וכו'.
זאת אומרת, החברה, מה שנקרא הפלסטינית, היא חברה שבטית ממדרגה ראשונה. ולחשוב שהם החליפו את הזהות שלהם, השבטית, לזהות כוללת, פלסטינית, זה בדיוק כמו מה שקרה בסוריה. זה לא קרה. والحمد لله أصولنا كلنا عربية ويستطيع كل فلسطيني في غزة وفي كل فلسطين أن يأتي بجذوره العربية سواء كانت من السعودية أو من اليمن أو من أي نفط، ولذلك قد تربطنا قرابات، ولذلك أين المودة، أين الرحمة؟ أنا شخصيا نص عائلتي مصرية كلنا، ويمكن بيجي حوالي أكثر من 30 عائلة اسمها المصري. في أساسنا نص فلسطين يا أخواننا مصري ونصها سعودي. ايش من هم الفلسطينيون؟ في عندنا في اسماء كثيره اسمها المصري وجذورهم مصريه، جذورهم مصريه قد يكونوا من الاسكندريه، من القاهره، من دمياط، من الوجه البحري، من اسوان، من الصعيد. نحن مصريون، نحن عرب، نحن مسلمون. אין מדינה ערבית אחת שהתייחסה לפליטים הפלסטינים כבני אדם. רק תראי איך אנחנו קלטנו את הפליטים היהודים שהגיעו ממזרח, ממערב, מצפון ומדרום. הגיעו בהתחלה למעברות, אחרי כמה שנים נגמרו המעברות. גרים אחד על השני בדירות, טובות יותר, טובות פחות. כאשר יש תודעת עם, אתה קולט את המסכנים הללו שחיים באוהלים, בצריפים, בגשם, בשלג. כשאין תודעת עם, אתה משאיר במחנה גם את מי שהגיע מ5 קילומטר. כי הוא לא משלנו. ובחורה מחברון, אין לה אופציה להתחתן עם בחור משכם. למה? הם אומרים מוש מינה, הם לא משלנו. גילה את זה פעם שונא ישראל גדול בשם גבלס, שאם אתה חוזר על שקר 1000 פעמים, הוא הופך לאמת. זה מה שקרה. תראי, אפילו עזמי בשארה, באחד מהתוכניות בערוץ 2, כשהיה צעיר ויפה, טען באופן מפורש שאין עם פלסטיני. אתה לא חושב שיש אומה? לא, אני חושב שיש אומה ערבית. אני תמיד חשבתי ככה, ואני גם לא שניתי את דעתי. אני לא חושב שיש פלסטיניאן ניישן. אני חושב שזה המצאה קולוניאלית, פלסטיניאן ניישן. מתי היו פלסטינים? איפה זה? מה... זה... למה ככה? אני חושב שיש אומה ערבית. אני עוד לא הפכתי, למרות מאבקי הנחרץ בכיבוש, לא הפכתי לאומן פלסטיני אף פעם. אני חושב שפלסטין עד לסוף המאה ה-19 הייתה דרום סוריה. אפשר להקשיב לדוקטור קידר עוד שעות ארוכות. הוא עונה ברהיטות על כל שאלה, ומוסיף על הכל עובדות מהשטח. בסוף דבריו הוא מביע דאגה רבה, במידה ותקום לצידנו מדינה נוספת. הערבים עצמם לא נתנו להם מדינה. הערבים לא נתנו להם. אנחנו צריכים עכשיו להקים פה עוד מדינת טרור, כי לאף אחד בעולם אין יכולת להבטיח שמדינה פלסטינית עם רצף טרוריסטי ביהודה ושומרון לא תהפוך למדינת חמאס נוספת. וזו סכנה קיומית למדינת ישראל. שמי שמתעלם ממנה לא לומד מההיסטוריה.